בוקר קמתי עם תפילה קטנה בלב, שמשהו יקרה, כן. חשבתי לעצמי על אוסף של כמה דברים שאני רוצה, כן. אז הלוואי שזה יקרה, שרק משהו יזוז, ואם מספיק אאמין ואבקש חזק. על מי אני עובד? בחיים, כמו שיצא לי להבין, חלומות זה לא מספיק, הם רק תקוות לאנשים מתוסכלים שרק מחפשים סיבות להמשיך. אז מי אני שאנפץ להם את הבועה? וגם נראה לי שאני די נמצא בתוכה, אז מה נשאר לנו? רק אופטימיות. אז אנשים ממשיכים יום רודף יום, ושום דבר עוד לא קרה, כן. והם הפסיקו להאמין, והם הפסיקו לקוות, אולי הם לא היו מספיק אופטימיים מההתחלה, אולי לא היו מספיק אופטימיים בסביבה. אז מה קרה בחיים? כמו שיצא להם להבין, חלומות זה לא מספיק, הם רק תקוות לאנשים מתוסכלים שכבר לא מצאו סיבות להמשיך. אז מי זה שניפץ להם את הבועה? אני מקווה שלא הייתי בתוכה איתם. אז מה נשאר? כן, מה נשאר? לא. בחיים, כמו שיצא לי להבין, חלומות זה לא מספיק, הם רק תקוות לאנשים מתוסכלים שכבר לא מצאו סיבות להמשיך. אז מי אני שאנפץ להם את הבועה? וטוב לי להיות שם ביחד עם כולם. אופטימיות שלא נאבד אותה, שרק נמשיך להיות איתה, כן. אופטימיות ויהיה טוב והכל יהיה בסדר, מחר יום חדש ודברים יסתדרו טוב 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 טוב. ויהיה טוב והכל יהיה בסדר, מחר יום חדש ודברים יסתדרו טוב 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 טוב. ויהיה טוב והכל יהיה בסדר, מחר יום חדש ודברים יסתדרו טוב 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 טוב, כן.